עשיתי רק 240 שקלים. שקלים. אני חייבת להגיד לכם שהשיער שלי יותר שומני מהמראה פה. הפנים שלי נראות כאילו הססו אותם בספרי שמן קנולה. אכלתי too much ואני בהיריון. לא באמת. שרופה עליכם. לילה טוב. 1/9/1999. רבותיי, סיימתי משמרת, וסבירה עולה לבית, קומה 19, משמרת זוועתית. חסר כזה, עשיתי רק 240 שקלים. אתם מטורפים. אפשר לכם חיבוק?